איך לבחור מידה ולמדוד קסדה בצורה נכונה בדקה אחת. אז בכל הקסדות בעולם יש לנו טווח מידות, ולכל מידה יש טווח היקפים. שמאל לדוגמה, בין 55 ל-56, מדיום 57-8 וכן הלאה. איך אנחנו מודדים את ההיקף הזה? לוקחים סרט מדידה רך כזה, אוקיי, אם אין לכם תוכלו להשתמש בחוט ומטר, הולכים למרכז המצח, מודדים במקום הרחב ביותר, מומלץ להיעזר בחבר כדי שהמדידה תהיה מדויקת. ההיקף שלי הוא 58 לדוגמה, אז המידה שלי היא מדיום. כל חברה של קסדות יש לה התאמה קצת שונה, אז מומלץ להתייעץ עם צוות המומחים שלנו כדי לדעת בדיוק איך כל קסדה מתאימה, חלק רחבות יותר וחלק קצרות יותר. אחת הצרות לדוגמה זה פוקס. אם אני רוצה למדוד קסדה צרה, וככה בכללי מודדים קסדות בצורה נכונה, אני תופס את הצדדים בצורה חזקה, מקודקוד הראש אני נכנס לבפנים, מפיל אותה לבפנים, אני יודע שהקסדה תופסת אותי טוב בלחיים, לוחצת אותי כמה שיותר, הריפודים האלה מתרחבים